אהלן, בוקר טוב, נכון מיה? אופה, איזה יום היום? שישי. יום שני היום. מיה הולכת לגן עכשיו, נכון? יאללה, בואי. עונג, הקפה הזה. ואני אחרי זה ממשיך לצילומים לתל אביב עם רומס היום. אז יאללה, הולך להיות יום מגניב. יאללה, התחלנו. ביי ביי! בוקר טוב! איזה יום יפה היום! איזה גביר מעולה! אני עכשיו בדיוק מגיע לצילומים, לקח לי זמן למצוא חנייה וגם היה פקקים, חתיכת פקקים! איזה שדרה יפה! הנה רשף! אז יאללה, הולך להיות אחלה יום! זהו, סיימנו. מקפלים עכשיו. איזה רוני נדיר זה. וואו.